לפני שנראה טבלה על האנטישמיות, הפיגוע בארצות הברית, נראה מה שמופיע בעיתונות. יהדות ארצות הברית מתקבצת, 50% מתפוללים. מאז 1950 צנח מספרם של יהודי ארצות הברית בלא פחות מ-50%, ואילו מספר נישואי התערובת ממשיך לזנק. הרפורמים, הזרם הגדול ביותר בקרב יהדות ארצות הברית, אך כשליש מהם הופכים חילונים או מתבוללים, ורק 36% מקרב מי שנולד קונסרבטיבי נשאר כזה. סקר מקיף חושף מה קורה ליהודי ארצות הברית. אם כן, כדאי לדעת, זה מה שמופיע כמובן באינטרנט, ודברים לא פשוטים. כן, זה ינט דרך אגב, כן? אפשר לראות את זה ביאנס, זה לא משהו חרדי, אלא זו מציאות נוראה. וזה בעצם אחד הדברים המעניינים שביאים לאנטישמיות. ונראה פה מיד טבלה מאוד משמעותית ומעניינת על כך. אם כן, זו הטבלה, ממש טבלה מאוד משמעותית, כפי שתראו בעצמכם. מה שאתם רואים פה זה הפגישה הכי טובה בתורה של הפיגוע האנטישמי. אתם רואים פה פיגוע, אבל מיד נראה לכם שבעצם זה הפיגוע. מה זה עושה? זה יותר משמעותי כמובן. אז יש לכם פה הפיגוע והאנטישמי. גם כמובן מה שיותר אותי יותר משמעותי, האנטישמי. זה כמובן שהכל קשור לישראל, בהגבלה בארצות הברית, והשנה הזאת היא תשפ, ללא ספק, מה שקרה בניו ג'רסי, שאנחנו נמצאים עכשיו לא רחוק משם, זה מה שממש מפחיד, ללא ספק, זה סימן רע מאוד לישראל. למה ומדוע? דרך אגב, זה רוב הדברים מופיעים בספר ג' שזה בעיקר, שזה עצמו משמעותי. אם כן, מה מופיע פה עוד? כמובן, את חוקותיי ואת משפטיי תשמרו, ועשיתם אותם וישעתם על הארץ לבטח, לכל מקום בעולם. בכל זאת, מה הקשר האנטישמי, הפיגוע האנטישמי בארצות הברית, מה מביא לאנטישמיות? מה שמירת המצוות? הרבה פה יש את מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם, והרבה דברים. אם כן, מה שכתוב בספרים, השם ישמור מביא הרבה, על פסוק אומר קרבות הרפצון, אתה יאכל חדש חלקיהם. וההסבר הוא שחס ושלום שם ישראל מתבוללים, שוכחים מה זה יהודים, מה זה ישראל. ישראל זה יד קל, מה זה יהודי? יהודי זה יוד קי, יוד ובדל, אי, יוד זה אותיות יהודי, שם השם נקרא עליך. ברגע שהיהודי שוכח שיהודי, כמובן, שהתוצאה היא אנטישמיות. יאכל חדש חלקם, אומר המדרש חדש. מה זה חדש? כתוב חודש, אבל חדש. על הפסוק ויקום אל חדש על מצרים. במצרים ישראל היו בהתחלה ממש מכובדים. ועם יוסף, אבל מה קרה פתאום? מלך חדש עם גזרות חדשות. ותמלא הארץ אותם, התחילו להתבולל, להתנהג כמו הגויים, וזה מה שהביא את החדש לגזור גזרות ולהזכיר ליהודי שאתה יהודי, אתה ישראל שנושא שם הקל. ברגע, ונצטערנו הרבה ישראלים בחוץ לארץ, אנחנו מניסיון יודעים את זה, הם בין המתבוללים האלה, עולים, עוזבים את הארץ, יורדים וגם מדרדרים, אמנם יש כאלה שמצד שני, מתחזקים, רואים את הסכנה, אבל זה, בעצם זה הדבר המעניין ביותר והחשוב ביותר. אם כן, כן, נורא מאוד קשה, אבל יחד כזה עם זה, הולך עם מה שראיתם, הסטטיסטיקה נורא יותר מ-58%, ממש מתבוללים, והרפורמים, כמובן, הכל כתוב שם. הסכנה הגדולה ביותר של הרפורמים שפורמים את החוטים למקור. אם כן, מה שאתם רואים פה, אמרנו פגישה מאוד מעניינת של הפיגוע
האנטישמי, ארצות הברית, השנה הזאת, תשפ"א, ולצערנו, בא להזכיר לנו שרק על ידי שישמרו את המצוות, עשיתם את חוקתי המשפטי, תשמורו ועשיתם אותם, אז ישבו על הארץ, כן, לבטח גם בארץ, אמנם אין אנטישמיות, אבל יש טרור, טרור שמזכיר ליהודי, כן, שאתה יהודי, כן, למה הערבים הורגים בגלל זה? אם כן, טבלה חשובה, משמעותית, ואקטואלית באמת לימים אלה, שלצערנו אנחנו נמצאים עכשיו, לא רחוק מהמקום שהדבר הזה קורה.